מעובדי נמל חיפה בשערי הנמל. כתבנו איתי רפפורט מוסר כי המהומה החלה בשעה שלמקום הגיעו עובדי מפעלים שהפגינו נגד שביתת הנמלים מול כעשרות יצואנים ותעשיינים שמחו על השביתה. גם נשיא התאחדות התעשיינים עודד טירה ספג מהלומות לאחר שמחה על השבתת הנמל. המשטרה הגיעה למקום והפרידה בין הניצים. מזהיר, מלחמת אחים כלכלית חברתית, ולכן צריך להתיישב מיד הממשלה וההסתדרות ולסיים את העניין הזה מיד. לסיים את העניין הזה מיד. עצרת מחאה של נציגי התעשיינים בנמל חיפה גלשה הבוקר עד מהרה כמעט לתגרה אלימה. הכוחות במקום התלהטו, את מאות פועלי הנמל השובתים ביקשו לסלק מהמקום בכוח את התעשיינים, ובראשם את נשיא ההתאחדות עודד טירה. להפסיק את הדבר הזה, להתיישב ולסיים את העניין. מה אתה מציע לעובדים, לשובתים? אני לא מנהל את המשא ומתן. אני אומר, בעת הזאת אסור לשבות. אסור, תראו מה שקורה. אני כועס על עודד טירה, מכיוון שעודד טירה מביא עובדים שמרוויחים 4,000 שקל, וזה מה שיוצא, עובדים מתעמתים מול עובדים. וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, כי לי אין כלום נגד הבחור הזה או נגד כל החבר'ה שעובדים. אין לי בעיה עם האנשים שעובדים. הבעיה שלי זה עם האנשים האלה שמרוויחים שכר הון עתק. כוחות משטרה גדולים הוזעקו למקום ההפגנה, אך לא נאלצו להתערב, לאחר שמנהיגי השובתים הרגיעו את הרוחות הסוערות וקראו לעובדים לקבל את נציגי התעשיינים דווקא בפרחים. ובנמל עצמו, השביתה מלאה, מאות מחולות אינן נפרקות ונטענות, העגורנים דוממים, הרציפים נטושים. פועלים אומרים כי הם לא יתירו לממשלה להפר הסכמים חתומים. אני, שאול קרמלי, אומר לך, בוא נשב נדבר. אי אפשר שאתה תחליט, תשלוף עליי עם רובה בראש, תעביר החלטות, ואתה תבוא ותגיד לי, עכשיו אני קובע את הכללים. זה העובדים לא יתנו לך. איך אני יכול להרגיע את הרוחות בצורה כזאת? למי מהחברים המיליונרים שלך הבטחת את הנמל, יא סבל? הנזקים... ליולי עופר! הנזקים... יש לנו ניסיון! יש לנו ניסיון למדינת ישראל! הנמל הוא כוח גדול! אנחנו לא קיטן! אנחנו נשמיד את הממשלה! אנשי מועצת המובילים והמסיעים, גוף המאגד אלפי מסעיות בישראל, טוענים כי בשל השביתה נגרמים להם בכל יום נזקים במיליוני שקלים. אלפי נהגים של אוטובוסים ושל מסעיות יושבים מאונס, יושבים בבית. אתה צריך לשלם לבנקים כספים, אתה צריך לשלם לכל המוסדות, ספקים. אף אחד לא מפצה אותנו, אנחנו לא גוף ממשלתי. והפוליטיקאים משחקים בנדמה לי. אם הייתי יודע שהמדינה הייתה מסבסדת, הייתי מבין. אבל זה מכיסנו הפרטי. והפעם אנחנו חד משמעית לא ניתן לזה להמשיך. אני קורא לממשלת ישראל ולהסתדרות ולנמלים להתיישב מיד ולגמור את העניין הזה, כי אנחנו עשויים להגיע למלחמת אחים כלכלית חברתית. נמל חיפה אומרים התקרית היום היא רק תחילת המאבק. השביתה המלאה תימשך עד שיגיע עמנו האוצר להסדר. גדולה, העובדים בנמל חיפה הפגינו היום וגם נקלעו לעימותים אלימים עם נציגי התאחדות התעשיינים שקיימו במקום משמרות מחאה. במחאה על ההפרטה המתוכננת, העובדים תקפו במילים חריפות את שר האוצר נתניהו. ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! חלקם גם התעמתו עם נציגי התאחדות התעשיינים שהגיעו למקום, וכך זה נשמע. 2,000 איש עצרו את הנמל, את המדינה, והוא אחד, תראה מה עשה במדינה, אחד, מושחת, בן זבלים, מרשה לעצמו להרוס כל המדינה. אותנו, את הנהגים, את המעסיקים, תשמעי, גם החבר'ה שהוא הבטיח להם, כסף, לא ניתן לו את הכסף שלנו, גם ככה הוא לוקח. קיצוצים, איפה כל הכסף של הקיצוצים? איפה? כל היום הוא מקצץ! חלק מעובדי הנמלים כבר חוו בעבר הפרטה במקומות העבודה הקודמים שלהם, ואחד מהם הוא אביחי עמית, שלא מאמין לשר האוצר. אני בא מחברת צים, 18 שנה בחברת צים, ראיתי הפרטה אחת. היום בחברת צים יש 7 קצינים ישראלים, כל השאר מגדל בבל. בולגרים, רומנים, רוסים, פולנים, מה שאתה רק לא רוצה. זהו זה. זה מה שרוצה לעשות פה. עכשיו, במקומי,
יש גם בולגרי ויש רוסי. גם במקומו. אני יכול להביא גם שר האוצר מבולגריה ומפולניה. מכיר את המטריה.